רכזים עיקרים, רוצים שיצא מהמסך ויבוא להופיע יחד עם הקהילה שלכם? ראותי, כוכבת הילדים, המוכרת לכולם מערוץ היוטיוב ומערוצי הטלוויזיה השונים, יס, אופי ילדות ישראלית ועוד. עכשיו, במופע חג חנוכה, מרגש, מלווה בשירי החג, שירים מקוריים, בובות ועוד המון, הפתעות. במופע, ראותי מגלה כי החנוכיה הקדומה שלה ננעלה בתוך תיבת אוצר. כדי לפתוח את התיבה, ראותי יוצאת למסע. בואי תגלה את סודו של חג חנוכה. משך המופע כ-45 דקות, והוא בשיתוף מלא של הקהל. המופע משלב בובות ענק לאורך כל הריקודים. לפרטים נוספים, שלחו וואטסאפ למספר שמופיע כאן. מחכה כבר לפגוש אתכם. ניפגש! כל העם יתפלל. שלום ראותי. שלום ראשית. וואו. איזה כיף. מה זה? תנחשי מה הבאתי. אני רואה שאת הבאת משהו שבדרך כלל אין לך. נכון. זה נראה כמו תיק של ראותי. נכון. וזה נראה שבתוכו כל מיני דברים. כל מיני דברים. בואי נראה אם תצליחי לנחש. מה, זאת הפתעה? זו הפתעה, זה הפתעות. וואי וואי וואי. מאוד מיוחדות. הפתעות. והן קשורות לחג החנוכה. קשורות לחג החנוכה. כן. אז תני לנחש, אולי הבאת לי משהו טעים לאכול כמו סופגניה. לא, לא, זה לא סופגניה. אה, אז בטח חנוכיה. לא, איפה תיכנס לי פה חנוכיה בתוך התיק? לא, לא, זו לא חנוכיה. אז בטח הבאת לי אוזני המן. לא, זה בכלל שייך לחג אחר, את מבולבלת. אה, זה אפיקומן. גם לא אפיקומן, זה של חג עוד יותר אחר. טוב, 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 אני... אנחנו בחג החנוכה, ואני מאוד רציתי להביא לך הפתעה, אז יש לי כאן כמה הפתעות מאוד מיוחדות. טוב, אז אולי נתחיל כבר לגלות. אני אראה לך את ההפתעה הראשונה. כן. נו. יש לי כאן... מה זה? קופת חיסכון. קופת חיסכון. חיסכון של מה? של דמי החנוכה. בדמי החנוכה מקבלים דמי חנוכה, לפעמים זה מטבעות שוקולד ולפעמים זה גם כסף אמיתי. וואי, שווה. ושווה לנו לחסוך כדי שנוכל לקנות... כן, משהו איכותי. אז שווה לחסוך ולהתאפק. וואי וואי. נכון שהיא יפה? ממש יפה. כן. אז ילדים, מי שמקבל דמי חנוכה, כדאי לכם לשמור אותם. אפילו טוב טוב בקופסה או בכל מקום שאתם יכולים. אפשר גם בארנק רגיל. נכון. וואי וואי. אתם רוצים לראות מה עוד הבאתי לראות? בטח שרוצים, אני ממש רוצה לראות. את מוכנה? בטח. טוב. אז יש לי כאן... עוד משהו שקשור בחנוכה. נו. יש לי כאן בקופסה... קופסה? נרות. נרות צבעוניים של חנוכה. אני חייבת לראות. כן. ממש נרות חנוכה? ממש נרות. וואי וואי. ממש נרות. שאותם שמים בחנוכיה. כן. ויש כאן כל מיני צבעים. הנה, צבע כחול. יש כאן גם צבע אדום. וואי. וצהוב. וואי, זה מלא צבעים. צבעונית. ושמחה. כן. אז מה עוד יש לנו בסקית? יש לי כאן בתוך התיק. מה זה? קד. קטן. ממש. זה קד שממש מזכיר את הקד שבסיפור. תראי להם מקרוב, אפשר לשיר איתו. קד קטן. היי. קד קטן. שמונה ימים שם נונה. רגע, זה היו הנרות שהיו פעם. נכון. ואלה הנרות ש... שיש לנו היום. מגניב, זה כמו... מאז ועד היום. בימים ההם. בזמן הזה. וואו, איזה כיף זה חנוכה. מה עוד יש? עכשיו נראה אם תצליחי לנחש. נו. כי יש לי כאן משהו שהכי הכי כיף בזמן שהחנוכיה דולקת, לשחק עם האחים או עם חברים. ומה משחקים בחנוכה? בסביבונים! אבל את יודעת מה? נו. זה לא סתם סביבונים רגילים, אלה סביבונים שגם מציירים. סביבונים מציירים? כן. יש דבר כזה סביבון מצייר, מה הראש לידיים ורגליים. כן, זה גם מסתובב. זה כאילו יש פה... ויש כאן כל מיני צבעים. יש פה כמו טושים בתוך... אני חייבת להראות לילדים שירו. תראי לילדים. אתם רואים שיש פה טוש ממש, אפשר כאילו לצבוע איתו. יש לי גם צבע כחול, צבע אדום, וואו, ממש ממש מיוחד. וגם צבע צהוב. וגם צבע צהוב. אז אולי נצא לי עוד מעט גם איזשהו ציור, מה אתם אומרים? אני בעד. יאללה, קדימה, מעולה. איזה כיף שהגיע חג החנוכה. נכון שזה חג שאנחנו מחכות לו כל השנה? כל השנה. ואיך בא לי שנחגוג יחד עם הילדים? יאללה. בואו נחגוג יחד. קדימה. אתם וכל המשפחה. חוגגים. מוכנים? חג שמח!
יש מהירה לי היום פי עשרה, איזה חג לי, איזה חג. אור נרות, ברכת אורח, חג שמח, חג שמח, השמחה פה עד הגג, איזה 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 חג, איזה חג לי, איזה חג, השמחה פה עד הגג, איזה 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 חג, איזה חג לי, איזה חג. בתשרי נתן הדקל פרי שחום נחמד, בחשבן ירד יורה ועל גגי רקד, בכסלב נרקיס הופיע בטבת ברד, ובשבט חמה הפתיע ליום אחד. בישרי חשבן כסלב טבת, חלפו חלפו בי אף, גם שבט אדר ניסן אייר סיוון תמוז באף, ובבוא אלול אלינו ריח סתם עלה, והתחלנו את שירינו מההתחלה. אוקיי, שימו לב, אני אומרת משפט וכולכם חוזרים אחריי. שישו ושמחו בשמחת חג, מחאו כפיים, נגנו ושירו בקול חזק ובמצלתיים, יד אל יד כולנו פחד, פה בצח נעבור השבח לאל, כי לישראל הייתה שמחה באורה. שישו ושמחו בשמחת חג, מחאו כפיים, נגנו ושירו בקול חזק ומצילתיים, יד אל יד כולנו פחד, פה בצח נבורה, שבח לאל, כי לישראל הייתה שמחה באורה. שתעלם תרועת הפסטיבלים, ילב לבושירי אהבתי, אני יכול לשמוח איך שבא לי, וזהו זה החג האמיתי. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. אז חג שמח גם לכם, חג שמח לכולכם, ושהחג הזה יהיה הכי שמח. חג שמח גם לכם, חג שמח לכולכם, שבחג הזה נודה ונשבח. אז חג שמח גם לכם, חג שמח לכולכם, שהחג הזה יהיה הכי שמח. חג שמח גם לכם, חג שמח לכולכם, שבחג הזה נודה ונשבח. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה, הללויה. וואו, איזה קטע של חגיגה. באמת באמת חגיגה ראשית. את יודעת מה ראשית? מה? אם את הבאת לי מתנה, כן? אני גם אביא לך מתנה. באמת? כן, מתנה ממש ממש יפה. היא גם מדברת, לא, היא קשורה לחג החנוכה. היא קשורה לחג החנוכה. והיא טעימה? היא מאוד טעימה. וואו. וזה משהו שאוכלים בחג חנוכה. אוי, זה משהו שאני בטח מאוד אוהבת. הוא מאוד טעים. זה לא... חכי חכי פה רגע, אני הולכת להביא לך. אוי, האמת שנהייתי קצת רעבה מכל ההפתעות והשירים והחגיגות והחברים והחברות. מעניין מה ראותי הביאה, אני כבר לא יכולה לחכות. תעצמי את העיניים ראשית. אני רוצה את העיניים. אני הולכת להביא לך את המאכל הכי הכי טעים. מה זה יש פה ריח כזה? ריח כזה מתוק ומ... סופגניות טעימות. מה? מה זה הפרטופה? אוי, ראו אותי, כמה בלבולים! מה בלבולים? את ממש התבלבלת היום. מה? זה לא חד... זה סופגניות עם שוקולד טעים. ילדים, תעזרו לי! מה? ראו אותי ממש התבלבלה. בואי נראה אם הם הילדים יודעים. מה זה סופגניות? זה נראה לכם קשור לחג החנוכה? כן! מה? ראו אותי. מה? אלה אוזני המן. הם מאוד מאוד טעימים, אבל איזה חג הם שייכים? מה? לחג הפורים. אוי, באמת, טוב, בסדר, בסדר, אני הולכת להביא לך עכשיו. טוב, אז... לסופגניה הכי טעימה. לעצום עיניים, מההתחלה. אני מחכה. וואי, מעניין, מה ראותי הביאה. אני ממש סקרנית. ראשית, אל תסתכלי, אל תסתכלי, היא לא מסתכלת. וואי, יש פה באמת ריח. הבאתי לך, הנה, רגע, רגע, רגע. סופגניה הכי טעימה. מה? וואו.
איזה יופי של עוגה. אתה רוצה רגע, אפשר לקחת אפילו לקוקמה. רגע, ראו אותי, זה עוגה מאוד מאוד יפה. היא מתאימה לשבת, ליום הולדת או לחגיגה, אבל היא לא כל כך קשורה לחג החנוכה. זה לא מתאים. לא, אני עדיין מחכה שתביא לי הפתעה טעימה. שגם מתאימה לחג החנוכה. את יודעת מה, ראשית חכי רגע. אולי תעזרו לילדים. אני אביא לך סופגניה. אולי תגידו לה מה הכי הכי מתאים. היא ממש מבולבלת היום, כנראה מרוב התרגשות. זה באמת חג עם כל כך הרבה דברים מרגשים. טוב, ראשית, אין ברירה. את תצטרכי לעזור לי להכין את הסופגניות, כי הבאתי אוזני המן ועוגות טעימות. אז אין פה סופגניות? אז רגע, ראשית, בואי נעשה ככה. את תחזיקי את זה. אוקיי. ילדים, אתם גם חייבים לעזור לנו שם בבית. תעזרו לנו, תגידו לי מה צריך לשים בשביל הסופגניות. מה צריך לשים? מה לשים? מה? הם אמרו... קמח. קמח. נשים הרבה קמח. הרבה קמח. עכשיו גם צריך לשים... בטח גם סוכר, שיהיו לנו סופגניות טעימות. סוכר, בבקשה. וגם נשים... נשים גם... שמן? שמן. כן, אחרת איך הם... לא יותר מדי, זה קצת... וואו. גם ביצים, גם ביצים. כן, ביצים. ונשים גם כמו שמים למעלה כזה קטשופ, נכון? כן, לא קטשופ, ריבה, ריבה. אז רגע, הנה, אנחנו כבר מסיימים, הנה. בואו נערבב, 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 נערבב. ילדים, תעזרו לנו מהבית. כולם נערבב, נערבב, נערבב. איזה סופגניות יצאו לנו. מה שיש פה נראה את בצק טוב. יואו, אני כבר ממש סקרנית איך זה יצא. מה את אומרת, זה טעים? אני מקווה. מה אתם אומרים, ילדים, זה יצא טעים? טוב, אני הולכת לשים את זה כבר. ונראה אם זה מוכן. אני ממש מחכה לראות את הסופגניה. וואי. אני מקווה שיהיה מספיק. אני ממש מתרגשת. זה כבר מוכן? את יודעת מה? עד שזה יהיה מוכן, אני רציתי להגיד לך משהו. כן. את יודעת שגם אני מאוד מאוד אוהבת את חג חנוכה. ותמיד, כשאני רואה את הנרות הקטנים האלה, זה מזכיר לי שיר. שיר אחד שאני מאוד אוהבת על חג חנוכה. אולי את השירי? מה, לשיר את השיר? כן. מקדשנו בגיל ובשמחה ממלאים את ליבנו לילה ביום סביב עוננו יסוב סופגניות נאכל במלרוב העירו הדליקו נרות חנוכה רבים על הניסים ועל הנפלאות אשר חולל השם למכבים על הניסים ועל הנפלאות אשר חולל השם למכבים באנו חושך לגרש בידינו אור באש כל אחד הוא אור קטן בכולנו אור איתן חושך על השחור סורה מפני האור סורה חושך על השחור סורה מפני האור חנוכה חנוכה חג יפה כל כך אור חביב מסביב בלי ילד רך חנוכה חנוכה סביב הצחצוב סוב נסוב, סוב נסוב, מה נעים הטוב? חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך אור חביב מסביב גיל הילד רך חנוכה, חנוכה, סביבון סוב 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 נסוב, סוב נסוב, מה נעים הטוב? סביבון סוב סוב סוב
קטן, כת קטן, שמונה ימים שם נונתן. כל העם יתפלל, מלב ומתמלא. כל העם אז יתכנס, ויכריז אך זהו נס. זה נס! אילו לכזה נשאר, מקדשנו לא הואר. אילו לכזה נשאר, מקדשנו לא הואר. ראשית, זה ממש כיף לשיר ולרקוד. ממש. את יודעת? רגע. מה זה? את מריחה את הריח הזה? יש ריח ממש טוב. ריח ממש ממש טוב. יכול שהסופגניות כבר מוכנות? בטח, בזמן ששרנו ורקדנו. זה מזל ששרנו ורקדנו, כי עכשיו כבר אפשר לאכול את הסופגניות. אני כל כך רעבה. אז שנביא אותם? כן. יאללה, קדימה, קדימה. אז יואו, איזה סופגניות. ראשית, זה... אני לא ציפיתי לדבר כזה יפה. אז סופגניות. הכי טעימות שראיתי בעולם. לא, רואה אותי. אני חייבת לתרום אחת. אפשר כבר לאכול? כן, אבל איזה נבחר? את יודעת מה? כן, נגיד להתראות לילדים. בסדר. ונאכל את הסופגניות ככה, אולי גם נכבד אותם. כן. אתם רוצים סופגניות, ילדים? מה זה, יש פה המון, יש מספיק לכל החברים. אז בינתיים נברך את כולכם בחג חנוכה. שמח! ולהתראות. אוהבות אתכם. אוהבות המון. להתראות חברים. ביי. איזה חג לי, איזה חג לי, חג יחיד ומיוחד לי, כאן השמש מאירה לי היום פי עשרה. איזה חג לי, איזה חג, אור נרות, ברכת אורח, חג שמח, חג שמח, השמחה פה עד הגג. איזה, איזה, איזה חג, איזה חג לי, איזה חג, השמחה פה עד הגג. שחום נחמד בחשבן ירד יורה ועל גגי רקד בכסלב נרקיס הופיע בטבת ברד ובשבט חמה הפתיע ליום אחד בישרי חשבן כסלב טבת חלפו חלפו בי אף גם שבט אדר ניסן אייר סיוון תמוז באף ובבוא אלול אלינו ריח טוב עלה והתחלנו את שירנו מההתחלה. אוקיי, שימו לב, אני אומרת משפט וכולכם חוזרים אחריי. שישו ושמחו בשמחת חג, מחאו כפיים. נגנו ושירו בקול חזק ובמצלתיים. יד אל יד, כולנו פחד, בוא בצח נעבור. השבח לאל, כי לישראל הייתה שמחה באור. שישו ושמחו בשמחת חג, מחאו כפיים. נגנו ושירו בקול חזק ובמצלתיים. יד אל יד, כולנו פחד, פה בסך נבורה. שבח לאל, כי לישראל הייתה שמחה באורה. שתלם תרועת הפסטיבלים, ילבלבו שירי אהבתי. אני יכול לשמוח איך שבא לי, זהו זה החג האמיתי. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. אז חג שמח גם לכם, חג שמח לכולכם, ושהחג הזה יהיה הכי שמח. חג שמח גם לכם, חג שמח לכולכם, שבחג הזה נודה ונשבח. אז חג שמח גם לכם, חג שמח לכולכם, שהחג הזה יהיה הכי שמח. חג שמח גם לכם, חג שמח לכולכם, שבחג הזה נודה ונשבח. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה.
מקדשנו בגילו בשמחה ממלאים את ליבנו לילה ויום סביבוננו יסוב סופגניות נאכל פעם לרוב העירו, הדליקו נרות חנוכה רבים על הניסים ועל הנפלאות אשר חולל השם למכבים על הניסים ועל הנפלאות אשר חולל השם למכבים באנו חושך לגרש בידינו אור באש כל אחד הוא אור קטן בכולנו אור איתן חושך על השחור סורה מפני האור סורה חושך על השחור סורה מפני האור חנוכה חנוכה חג יפה כל כך אור חביב מסביב גילי ילד רך חנוכה חנוכה סביב סוף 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 נסוף, סוף נסוף, מה נעים הטוב? חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך אור חביב מסביב גילי ילד רך חנוכה, חנוכה, סביבון סוף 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 נסוף, סוף נסוף, מה נעים הטוב? סביבון סוף סוף רכזים יקרים, רוצים שיצא מהמסך ואבוא להופיע יחד עם הקהילה שלכם? ראותי, כוכבת הילדים, המוכרת לכולם מערוץ היוטיוב ומערוצי הטלוויזיה השונים, יס, אופ ילדות ישראלית ועוד. עכשיו, במופע חג חנוכה מרגש, מלווה בשירי החג, שירים מקוריים, בובות ועוד המון, הפתעות. במופע, ראותי מגלה כי החנוכיה הקדומה שלה ננעלה בתוך תיבת אוצר. כדי לפתוח את התיבה, ראותי יוצאת למסע. בואי תגלה את סודו של חג חנוכה. משך המופע כ-45 דקות, והוא בשיתוף מלא של הקהל. המופע משלב בובות ענק לאורך כל הריקודים. לפרטים נוספים, שלחו וואטסאפ למספר שמופיע כאן. מחכה כבר לפגוש אתכם. ניפגש! כל העם יתפלא כל סוף זה קורה, חנות המוצרים שלי נפתחת. מעכשיו תוכלו לקנות מגוון מוצרים של ראותי. תיקי גן, קלמרים, בקבוקים, כוסות, מנורות לילה טוב, מדבקות,
ועוד מגוון רחב של הפתעות. כל מה שעליכם לעשות זה להיכנס לקישור המצורף בתיאור הסרטון, לחנות המוצרים של רעותי. מחכה לכם בפנים, ניפגש! היי חברים שלי, אתם חוגגים יום הולדת? כמה שאני מתרגשת. רוצים שיצא מהמסך לחגוג יחד איתכם? יום הולדת שמח, מצחיק ומלא בהפתעות. בקשו מההורים, יום הולדת עם רעותי. אני כל כך מחכה כבר לפגוש אתכם. אז איך מזמינים? פשוט מאוד. שלחו הודעת וואטסאפ למספר שמופיע כאן. או לחצו על הקישור שמופיע בתיאור הסרטון. מחכה לכם. להיפגש. אוהבת אתכם. רעותי. להתראות. היי חברים שלי, רוצים להיות מעודכנים כשסרטונים חדשים עולים לערוץ שלי? זה פשוט. לחצו על הפעמון שמופיע ממש כאן, מתחת לסרטון, וירשמו כמנויים לערוץ היוטיוב שלי. ככה תהיו מעודכנים בכל סרטון חדש שעולה. איזה כיף, אוהבת אתכם. ניפגש, רעותי. רוצים להיות מעודכנים ולדעת שתכנים חדשים עולים? זה פשוט מאוד. הצטרפו לאחת מקבוצות הוואטסאפ השקטות של רעותי. קישור נמצא ממש כאן למטה, בתיאור הסרטון.